יאללה, עושים חזרה על הרצאה שיש לי מחר. טוב, זה כיף שאתם פה, זה קצת מוזר עכשיו לעשות את זה ככה למצלמה, אבל אנחנו נפתח, זה יעבוד. אוקיי. אני רוצה להתחיל ולדבר על התחושה הזו שמעלים סרטון, נכון? השקעתם זמן, אנרגיה, משאבים, חשבתם על רעיון טוב, ואתם הרגשתם שיש ערך משמעותי שחשבתם עליו במשך תקופה מאוד ארוכה, שלמדתם ממש איך לעשות אותו. אתם יודעים, לקח לכם מלא זמן. ובואו נהיה כנים, יש שתי סיבות עיקריות שאתם רוצים לעשות תוכן מתוכם. הסיבה העיקרית הראשונה והברורה היא לעשות כסף. בסדר? כולם פה רוצים לעשות כסף. הסיבה השנייה היא כי אנחנו רוצים להשפיע. אז אנחנו משקיעים בסרטון, משקיעים משאבים, לומדים, עושים מלא עבודה. אבל כשאנחנו מעלים את זה, בואו נהיה כנים, התגובות לא שם. כאילו זה מרגיש כאילו הערך שאני השקעתי בו כל כך הרבה זמן, פשוט התנדף לו, נעלם. וזה מבאס. אני גם... שנייה, אני אעיף את זה. חבר. אני גם מבין את הכאב הזה, אני מבין את הכאב הזה שמעלים סרטון, התגובות שלהם הן יבשות כאלה. מכירים לתגובות היבשות שהן תותח. אני אביא לך פה מידע שמשנה חיים. אם תשם את המידע הזה, אתה תראה שינוי בחיים שלך. מה זה תותח? מה זה מקצוען? אני רוצה לשמוע, בונה, פלת לי אסימון. זה מבאס, ובאמת אני אומר לכם, גם אחרי שעשיתי מאות סרטוני יוטיוב וקיבלתי מיליוני צפיות, זה עדיין מבאס. זה אגב, חלק מהתגובות שאני מדבר עליהן, כאילו, מקצוען, תותח, יפה מאוד, פרק... זה תגובות יבשות, כאילו, אני השקעתי פה עכשיו המון זמן, המון אנרגיה, המון ערך, וזה מה שקיבלתי? באסה. אז איך אנחנו עוברים ממצב שאנחנו מקבלים תגובות כאלה, שזה מקצוען, תותח, יפה, אחלה, סבבה, למצב שאנחנו מקבלים תגובות שהן אשכרה מדברות על התוכן שעשינו, אשכרה מדברות על הפרקטית, כאילו אנשים באמת צרכו את התוכן הזה. ממצב של מקצוען למצב של אור, אני ממש אוהב לראות את הסרטונים שלך, כל פעם שזה סרטון, לראות לפחות 3 פעמים. ואז לראות את הסרטונים הקודמים שלך, ממליץ לעשות את כל סרטון, בלה בלה בלה. סרטון פצצה, ניכר שהייתם מקצוען הבית, מדברים איתכם על התוכן שלכם. לא מקצוען. מה? איך מגיעים למצב הזה? איך מגיעים למצב שעוברים למקום הזה? למקום הזה. אז אני קורא למושג הזה engage, אוקיי? מה זה engage? engage זה מעורבות. כמה בן אדם מעורב בסרטון, כמה הוא מרגיש חלק מהסרטון, כמה הם צריכים לשאוב אותו פנימה. הדבר הזה הוא ההבדל בין התגובות. הדבר הזה הוא ההבדל העיקרי בין התגובות. כלומר, ההבדל העיקרי זה שהם אשכרה הקשיבו למה שהראינו, ולא סתם עשו ישר לייק והגיבו תגובה כדי לפרגן. אחלה לפרגן. זה אחלה של דבר לפרגן. אבל מלעשות תגובה ולפרגן למצב שאשכרה מישהו אומר לך, שלב היקר, תבורך בכל הברכות, אתה אחלה בן אדם, איזה כיף לשמוע אותך, איזה מצווה גדולה אתה עושה לעזור לעם ישראל. אני מקבל נערך שתבורך באושר, והכי חשוב לא תפסיק לעזור לעם ישראל בככל... זה תגובות אחרות. המעורבות הזאת קורית בעקבות סטורי טיילינג. הכלים שאני הולך לתת לכם היום בשיחה הזאת, בהרצאה הזאת, איך שנקרא לזה, זה כלים שלא יעזרו לכם רק בסרטונים האלה, אלא ישפרו אתכם בסטורי שלכם, ישפרו אתכם בסרטונים שאתם מדברים בהם, אבל גם בדיבור יומיומי שלכם. זה כלים שאשכרה אני משתמש בהם ביום יומיומי שלי, ובעקבות זה אני מצליח להשפיע יותר על אנשים בכנות. אז שאלה אליכם, מה הופך סיפור לסיפור טוב? כן. אוקיי, סבבה. נקודה טובה. כן. נקודה גם טובה. אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בואו נסתכל פה, יש פה 2 גרפים, יש גרף 1 וגרף 2. מה מביניהם הוא הסיפור הטוב ומה ביניהם הוא הסיפור הגרוע? טוב, די ברור, כאילו זה קצת מובן מאליו, אבל למה? אוקיי? למה הגרף הזה מסמל לנו סיפור יותר טוב? למה הגרף הזה יותר טוב, אוקיי? אז אנחנו צריכים לחשוב על הדבר הבא.
רגש, אוקיי? שווה קשב, זה הדבר הזה, אוקיי? ככל שאנחנו ניצור יותר רגש אצל הצופה, ככה הוא יקשיב לנו יותר, ככה הוא יותר מחובר לסרטון שלנו. איך זה מתבטא בפועל? בהתחלה, יכולים להסתכל על זה כאילו הגרף זה כאילו החוויה של הדמות הפרזנטור הראשי ומתוכה גם החוויה של הצופה. כשיש עלייה, זה אומר שיש הצלחה לפרזנטור הראשי, וכשיש ירידה, זה אומר שיש ירידה כל של הפרזנטור הראשי, לדמות הראשית. עלייה, ירידה, עלייה, ירידה. אנחנו רוצים בעצם להעניק סוג של מנעד רגשות מסוים של הצלחות ושל כישלונות. כי אם אנחנו נעניק רק הצלחות, זו התחושה שאנחנו ניתן לצופה. וכאן לא יהיה רגש, כאן לא יכאב לנו בלב. למה אנשים אוהבים הישרדות, האח הגדול, כל מיני דברים כאלה? כי זה גורם להם להרגיש משהו. ואנחנו צריכים לגרום לצופה שלנו להרגיש משהו שזו תחושה מסוימת. זה יכול להיות סקרנות, זה יכול להיות התאהבות, זה יכול להיות פחד, זה יכול להיות בעסות, זה יכול להיות כל דבר. כעס, רגש, זה המשחק. עכשיו, איך עושים את זה? כאילו, אגב, יש איזו קונספציה מסוימת שרגש נוצר מהישגים. אם אני ארשום 10 מיליון שקל בכותרת שלי או בסרטון שלי, עשיתי 10 מיליון שקל. לא, אולי, אבל ככלל אצבע בדרך כלל לא. רגש לא יווצר מהישגים, וגם זה לא הדבר העיקרי שיחבר את הצופה אליך. עכשיו, איך כן עושים את זה? איך עושים את התהליך הרגשי הזה שאתה מעביר את הצופה? אוקיי? בשביל זה התכנסנו. יש את 5 המרכיבים לשיקוי הסטורי טלינג. זו שיטה שאני פיתחתי בעצמי, שיוצרת בעצם סוג של שיטה, ממש שיטה, שאפשר לבנות איתה סיפור שהוא משאיר את הצופה בתחושה של רגש, עליות וירידות. אוקיי? אנחנו נחזור תמיד לגרף הזה. איך אנחנו יוצרים כמה שיותר עלייה וירידה ברגשות של הצופה. ככל שהצופה ירגיש יותר רגש כלפי הסרטון, ככה הסרטון שלנו יותר יצליח. אוקיי, זה הולך להיות סופר פרקטי בצורה הכי קיצונית שאפשר. 5 מרכיבים לשיקוי הסטורי טלינג מתחילים ברכיב הראשון. הרכיב הראשון הזה זה הרכיב שיגרום לצופה שלנו להבין אם הדבר הזה משמעותי או לא משמעותי. זה בנוי בצורה הבאה. אם אנחנו, נניח, נצליח להשיג איזה הישג מסוים, נניח סגרנו עכשיו עסקה על סך 100,000 שקל. האם הצופה ירגיש משהו מסוים כלפי זה? מה הוא ירגיש? הוא ירגיש אולי, וואו, זה מספר מגניב. איך אנחנו גומרים לצופה יותר להעריך את המספר הזה? על ידי זה שאנחנו נציב מטרה. אם אנחנו נציב לצופה מטרה, כלומר נגיד לצופה, המטרה שלי בחודש הקרוב היא לעשות 200,000 שקל, ואחרי כמה נקודות הצלחנו לסגור עסקה של 100,000 שקל, אחרי כמה רכיבים הבאים, בעצם הצופה ירגיש הרבה יותר משמעות. כלומר, אנחנו לא נוכל לגרום לצופה להרגיש משהו, אם הוא לא יודע מה המשמעות בשביל זה עבורי. הוא מסתכל עליי כדי לדעת מה הוא מרגיש. הוא לא מסתכל על שום דבר אחר. הוא יכול להסתכל על התחושה של עצמו, ובסוף הוא יסתכל עליי. אני צריך לשקף לו את מה שהוא צריך להרגיש. ואם אני משקף לו שהמטרה שלי לעשות 200,000 שקל בחודש, זה אומר שבהכרח הוא צריך לדעת שהמטרה שלי היא 200,000. האלמנט השני, אני אעשה אחורה, אני אזכור את זה. צריך להתחיל בעצם עם קונפליקט. כאילו, האלמנט השני זה בעצם, אם אנחנו מציבים עכשיו מטרה, אז אנחנו חוזרים שנייה אחורה בגרף, זה בעצם כאילו העלייה הקטנה הזאת, סבבה כלפי מעלה. מה הדבר שיכול לגרום לנו לירידה, אוקיי? מה הדבר שיכול להוביל לירידה בתשומת לב של הצופה? איך אנחנו יכולים לגרום לצופה לקבל ירידה? הדבר הזה קורה על ידי הרכיב השני, שהוא קונפליקט. קונפליקט זה בין הדברים יותר אוהבים עליי, ואנחנו ממש נתעמק בעולם הזה בהמשך. אבל קונפליקט הוא די דבר קסום, כי הוא גורם לצופה את הסיטואציה הזו שהוא לא בטוח אם אנחנו נצליח או לא נצליח. איך זה מתבטא בפועל? אחרי שאנחנו רוצים... שנייה. איך זה מתבטא בפועל? אחרי שאנחנו מציבים לצופה מטרה, אנחנו נגיד, אוקיי, המטרה שלי לעשות 200,000 שקל, אבל יש לי בעיה. הבעיה היא שאין לי מספיק לקוחות כדי להשיג 200,000 שקל. ופתאום יש לנו סוג של קונפליקט מסוים. איך הוא יעשה את זה? זו השאלה שעולה. ברגע שאנחנו מעלים קונפליקט, קורים 2 דברים. אחד, תשומת לב של הצופה. אחד, הגרף יורד כלפי מטה, אנחנו יוצרים רגש מסוים אצל הצופה. דבר שני, אנחנו מעלים לו שאלה.
השאלה הזאת גם תשאיר אותו יותר בסרטון, אבל גם תגרום לו להיות יותר מעורב בסרטון, שזו המטרה שלנו. אוקיי, סבבה. הצבנו קונפליקט. הכל טוב ויפה, דקה, נביא לי מים. הכל טוב ויפה, אבל בסוף אין פה סיפור אמיתי. בסדר, הצבתי מטרה, הצבתי בעיה, ומה, עכשיו אפשר, אוקיי, סגרתי עסקה של 100,000 שקל? לא. בשביל זה יש את המרכיב השלישי. המרכיב השלישי הוא מה שיאפשר לנו בעצם לעשות בעיקר את התוכן של הסרטון. כלומר, את העניין העיקרי. כלומר, שני השלבים הראשונים נסגרים במשפט. אני רוצה לעשות 200,000 שקל בחודש, אבל יש לי בעיה, אני לא יודע איך לעשות 200,000 שקל בחודש. הדבר הבא שמגיע אחרי זה, זה ניסיון. איך ניסיון מתבטא? באשכרה לעשות את הדבר הזה. כלומר, אנחנו הצבנו לעצמנו מטרה לעשות 200,000 שקל בחודש, הבעיה שלי שאני לא יודע איך לעשות 200,000 שקל בחודש, לכן אנחנו נציב בניסיון מטרה משנית. איך זה מתבטא? לכן אני צריך למצוא יזם שיכול לייעץ לי איך להגיע לשם. פתאום יש מטרה משנית חדשה בתוך המטרה הכללית. ואנחנו יוצאים למסע. הניסיון זה האסטרטגיה שלנו בעצם, לשלוח הודעות קרות, לנסות לפגוש מישהו, ללכת לכנס, להגיע להרצאה על סטורי טיילינג, זה יכול להיות כל דבר. אבל הניסיון זה בעצם מה שאנחנו מתעדים כדי להגיע למטרה הזאת. זה באמת החלק העיקרי של התוכן שלנו. כלומר, הניסיון נועד לפתור את הבעיה. אבל הניסיון זה יותר, אם אנחנו נחזור שנייה אחורה, הניסיון זה יותר, אם אנחנו מסתכלים על הגרף, אנחנו יכולים לראות שיש ירידה נגיד, הצבנו בעיה, ואז יש עלייה שיכולה להיות יחסית מתונה, אין לנו את זה פה, אבל יותר עלייה שהיא עקבית כזה לאט לאט, זה ניסיון. איך אנחנו מובילים לעלייה משמעותית יותר גדולה, או לירידה משמעותית יותר גדולה? על ידי הרכיב הרביעי, ניחשתם נכון. הרכיב הרביעי הוא הצלחה או כישלון. כלומר, מן הסתם, אחרי שאנחנו מנסים פעולה מסוימת, או שאנחנו מצליחים איתה, או שאנחנו נכשלים איתה. אז הצלחה וכישלון מגיע שם. הצלחה מעלה את הגרף למעלה, כישלון מוריד את הגרף למטה. עכשיו, למה אנחנו צריכים לשים גם כישלונות בסרטונים שלנו? כי אז הסרטון שלנו ירגיש ככה. אוקיי? אנחנו חייבים להעניק את הירידות האלה. לכן כל ירידה פה היא כישלון. או בעיה, או קונפליקט. ואנחנו חייבים לגרום לכישלונות שלנו להיות מורגשים הרבה יותר. עכשיו, אין בעיה, סבבה. הצבנו כישלון או הצלחה. הצופה מרגיש את ההצלחה, אנחנו מצאנו יזם איך לעבוד איתו, ואז הבנו מה המטרה המשנית הבאה שלנו. זה התהליך, כלומר, הצבנו מטרה ראשית, העלינו בעיה, הצבנו מטרה משנית, יצאנו לפתור את המטרה המשנית, הצלחנו או נכשלנו, הצבנו מטרה משנית חדשה למטרה הראשית, או שהגענו כבר למטרה הראשית. אבל יש דרך, בכנות, שבה אני יכול לגרום לכל גרף, יש דרך בכנות שבה אני יכול לגרום לכל גרף להיות עם קפיצה פי 10 יותר משמעותית מזאת. זה כמו מלח על אוכל, כלומר זה פתאום נהיה פי 10 יותר משמעותי. הקפיצה הזאת היא בילדאפ. אוקיי? איך בילדאפ עובד? בילדאפ זה די הסיקרט סוס בכל סיפור טוב. והוא יכול להיכנס בכל שלב, הוא לא בהכרח כרונולוגי. יכול להיכנס לפני הניסיון, לפני הקונפליקט, לפני המטרה, או לפני הצלחה וכישלון. ומה שעושה בעצם הבילדאפ זה שאנחנו מסבירים בדיוק את הסיטואציה לצופה. מה זה אומר? אנחנו בעצם נציג בצורה מאוד ברורה מה ההשלכות ומה אנחנו נמצאים בו כרגע. כלומר, הניסיון הזה זה הניסיון האחרון שאני הולך לעשות. אני מציג את הסיטואציה כרגע. כי בכנות, אין לי כוח יותר לעשות את זה. אין לי כוח יותר לשלוח הודעות קרות. וגם מתחיל להיגמר לי הזמן. אם הניסיון הזה לא עובד, אני פורש. פתאום, יש הרבה יותר משקל על הניסיון שלנו. הרבה יותר משמעות על הניסיון שלנו. וככה הצופה יהיה עם עלייה יותר גדולה, יותר משמעותית, שאנחנו נעשה בילדאפ. זה יכול להיות על המטרה שלנו,
אני חייב את הכסף הזה בשביל לטפל באחות שלי, או אני חייב את הכסף הזה כדי שיהיה לי אוכל בבית, וזה יכול להיות גם על הבעיה שלנו, כלומר, לדוגמה, אני צריך למצוא יזם שיעזור לי ולהביא אותי להגיע ל-200,000, אבל אני לא מכיר אף אחד, כלומר אנחנו מחזקים את הבעיה הזאת אפילו יותר. זה יכול להופיע בכל מקום, והוא הזהב הגולמי. עכשיו, כל זה היה תיאוריה נחמדה והכל. איך זה נראה בפועל? בוא נראה. מה היה כאן עכשיו הרגע? הצבנו מטרה, אוקיי? מה עשינו עכשיו? העלינו בעיה. אני רוצה לעשות את זה, אני לא יודע איך. בילדאפ קצר. יפה. וכאן אנחנו מציבים בעצם את המטרה המשנית שלנו, שדי הניסיון. כלומר, העלינו את המטרה הראשית, המטרה למצוא קניבלים, העלינו בעיה, אני לא יודע איך לעשות את זה, ועכשיו אנחנו מתחילים להיכנס פנימה לסיפור. איך זה נראה בפועל? אנחנו אומרים, המטרה שלי היא למשול לאנשים, כדי להבין איך אני יכול להגיע לאנשים האלה. אוקיי, אז מה שעשינו כאן, מה שעשינו כאן זה את הדבר הבא. אנחנו העלינו בעיה, אנשים פה לא נחמדים, קשה למצוא פה אנשים, סליחה, אנחנו העלינו את המטרה המשנית שלנו, אנחנו צריכים למצוא מישהו שיסביר לנו מה לעשות. לאחר מכן, אנחנו העלינו בעיה, אנשים פה לא נחמדים בכלל. איך מישהו יסכים לעשות את הדבר הזה? השלב השלישי שלנו היה לעשות פתרון. מצאתי בית קפה, ניסיון. כלומר, מצאתי מקום שאנשים יכולים אולי לעזור לנו כאן, בואו נראה איך זה יתבטא. עד כה יש לנו מטרה, בעיה, ניסיון. זה ברמה מסוימת סוג של בילדאפ כזה שלא היה מכוון, היא לא תדע. שמו אותנו בסיטואציה כזה של היא תדע, היא לא תדע, היא תדע, היא לא תדע. וכישלון. מטרה משנית, בעיה, ניסיון, כישלון. הדבר הזה יצר לנו את האלמנט שהצופה משולב אצלנו בסרטון. אבל מה השלב הבא אחרי זה? נניח אנחנו עשינו את זה כאן. העלינו בחזרה ניסיון, שבו אנחנו כנראה נצליח, אולי כן, אולי לא, ואנחנו מציגים את החבר'ה וכאילו מדברים עליהם, בסדר, לא מעניין, ואז הוא פוגש את הבן אדם הזה וממשיך הלאה. זה יחסית פשוט ברגע שמבינים את זה, כלומר זה נהיה סוג של מתמטיקה כזאת. מציבים את המטרה, מעלים בעיה, מציבים מטרה משנית, יוצרים ניסיון המטרה המשנית, והצלחה או כישלון, מדי פעם אנחנו מכניסים בילדאפים. ולמרות זה, אני רוצה להיכנס במסך מלא. לא ככה. ולמרות כל מה שאמרתי עד עכשיו, אני שומע אתכם, אם לא אמרתם לי את זה עד עכשיו. אור, הדבר הזה זה תוכן בידורי. אני מלמד. לא מעניין אותי תוכן בידורי. אני לא עכשיו יוצא ומטייל ומכין קניבלים ביחד עם לירו לוי. בסדר גמור. קודם כל, הדבר הזה תקף לתוכן לימודי גם. למשל, תנו לי סתם איזה רעיון. המטרה שלך בתור צופה היא להשיג 1,000,000 שקל בחודש, אבל אין לך את הכלים לכך. לכן היום אנחנו נביא לך את הכלים. הצבנו לו מטרה, הצבנו לו בעיה, והענקנו לו את הפתרון. אוקיי?
למרות זאת, אני רוצה ללמוד אתכם שיטה נוספת. שיטה נוספת שתגרום לכם להיות מכונות של סטורי טיילינג. עד עכשיו השיטה הקודמת הייתה, לא אומר חלבית, אבל היא די by the book. כלומר, השיטה הקודמת הייתה מגניבה, ללא ספק, והיא תעבוד לכם באופן פנומנלי, אבל אתם לא רואים אותם משתמשים אותה בסטורי שלכם, נכון? איך נגרום, איזה שיטה תגרום לנו להוציא סרטונים הרבה יותר טובים, או אפילו לדבר ברחוב? זו השיטה הבאה, היא פנומנלית, אוקיי? אני אומר לכם, זו שיטה שתשנה לכם את החיים. השילוב בכללי, דרך אגב, של שני השיטות האלו, תהפוך אתכם למפלצות מכונות השמדה. אבל, מה השיטה הזו? אבל. למה יש פה את הבחור הזה של סאוף פארק? בואו נלחץ עליו. שלום סאוף פארק. הסרטון הזה זה סרטון של מי שיצרו את סאוף פארק, זה שני אנשים. סאוף פארק זה זה טופ 5 סדרות אנימציה הכי נצפות בעולם. צפו בה סך הכל אנשים אינדיבידואליים באזור המיליארד אנשים, ובאופן נפרד היא קיבלה מיליארדי צפיות מנסם. סליחה, עשרות מיליארדי צפיות. השיטה הזאת עובדת, אוקיי? אני רוצה שתשמעו את השיטה, זה באמת שיטה ממש מגניבה, היא די מוכרת, כלומר זה קונספט מוכר בעולם, ואני אנסה לפרק לכם אותה אחר כך. תודה, מה עשיתי? תודה רבה אדוני, תודה רבה, אני מעריך את זה. חיזקת את הטענה שלי. סתם, אבל מה בעצם הוא אומר פה, סבא? הוא אומר שאנחנו רוצים להפסיק להשתמש במילה ואז בטקסטים שלנו, בכל שפה יומיומית שלנו. אנחנו רוצים... עכשיו ראיתי שיש פה את הדבר הזה. זה באמת חומר טוב, ממש ממש טוב. אני אומר לכם שאם תצליחו לפצח ולהבין את זה לעומק, אני אעשה את המקסימום שתבינו את זה, זה מטורף. אנחנו רוצים להפסיק להשתמש במילה ואז בסרטונים שלנו, and then. מה ואז עושה בעצם? הוא פשוט יוצר המשכיות מגעילה בין סרטון לסרטון. מה זה המשכיות מגעילה? זה פשוט, אחרי זה בא הדבר הזה, ואחרי זה בא הדבר הזה, ואחרי זה בא הדבר הזה. קוראים לזה סיפור ואז. סיפור ואז הוא בעייתי בגלל שתי סיבות. דבר ראשון, בוואזים אין לנו קונפליקט. לדוגמה, המטרה שלי היא לעשות 100,000 שקל, ואז יש לי בעיה, ואז יש לי בעיה. זה כאילו, זה מרגיש מאוד לא טבעי. אבל, ברגע שאנחנו נתחיל להחליף את המילה ואז, באבל, but, אז then, אז therefore, ובכלל, therefore זה because, ובגלל זה. But, therefore, אבל זה but, אז זה therefore, ובגלל זה זה גם therefore. אם אנחנו נתחיל להשתמש במילים האלה ככה, פתאום הסרטון שלנו מקבל כימיה בין הקטעים. שימו לב, זה ממש קריטי, האלמנט הזה. זה בדיוק מה שהם אמרו בסוף של הסרטון, שפתאום יש חיבור בין קטע לקטע. ברגע שאני יוצר ומשתמש במילים ברגע שאני משתמש במילים אבל אז זה בגלל זה, פתאום יש חיבור בין הטקסטים. במקום, היום קמתי לבית ספר ואז הלכתי לפארק, ואז אחרי זה הלכתי לבית ספר, היה סלמתק. היום קמתי לבית ספר, אבל הלכתי לפארק לפני זה, ובגלל זה איחרתי לבית ספר. היום קמתי לבית ספר ואז הלכתי לפארק ואז איחרתי לבית ספר.
זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה היום הלכתי לפארק. האופציה שנייה זה היום קמתי לבית ספר, אבל הלכתי לפארק ובגלל זה איחרתי לבית ספר. פתאום יש חיבור, יש סינכרון בין הקטעים. אני קורא לזה דבק סיפורי. יש קטע אחד ומגיע אחריו קטע אחר. אבל, אוקיי, וזה קריטי, אני חושב שהיוצרים של סאוף פארק כאילו טעו בענק, או צדקו בענק. כי הם קלו שם במילה אחת שהיא פשוט משנה את כל שם המשחק. וזו המילה שאתם צריכים להתחיל להכניס לפה שלכם באופן די שוטף. המילה הזו היא קונפליקט, או אבל. איך אנחנו יוצרים סיפור שמבוסס קונפליקט, אוקיי? אנחנו משתמשים במילה אבל. מה זה אומר בפועל? אני מנסה עכשיו איך אני מבטא את זה. אני רוצה שתכירו את סיפור מבוסס קונפליקט, שמילת המפתח בו היא אבל, אוקיי? מה זה אומר? איך זה מתבטא? אז אני אקדים ואגיד שאבל היא יוצרת סוג של כלא דמיוני לצופה. ברגע שאנחנו מתחילים להשתמש באבל באופן קבוע, הצופה נכנס לסוג של כלא לסרטון שלנו. למה? אנחנו נבין את זה כבר. ואיך זה מתבטא בפועל, אוקיי? אז אני רוצה להראות לכם שנייה 3 אופציות, 3 אלמנטים, ואז אנחנו שנייה נפרק את זה, מה כל אחד מהם עשה. כל יום אנחנו מקבלים משכורת, אנחנו מציבים סיטואציה מסוימת, ואז אנחנו מעלים שאלה. מה הדרך הכי נכונה להתנהל איתה? ברגע שאנחנו מעלים את השאלה הזאת, הצופה נהיה בכלא. פתאום יש שאלה שעונים עליה את התשובה, הוא צריך להישאר. פתאום הוא איתנו. פתאום הוא מעורב. אוקיי, שאלה איזו אופציה אחת נחמדה. בואו נסתכל על אופציה אחרת. בן לוי היקר. לרוב האנשים העשירים לקח יותר מ-20 שנה להגיע להצלחה כלכלית, אבל זה ממש לא חייב להיות ככה. בום. מה עשינו כאן? לרוב האנשים העשירים מגיע שנים כדי להגיע להצלחה כלכלית, אבל זה ממש לא חייב להיות ככה. מה יצרנו לצופה? בשאלה, בצורה מאוד לא ישירה, העלינו שאלה. אוקיי? אז מה כן האופציה? וזה מה ששלב יענה אחר כך, זה מה שיוצר את הדבק, וזה מה שבן יענה אחר כך, זה מה שיוצר את הדבק בין לבין. אתם יכולים לשנות את החיים שלכם לחלוטין תוך 12 חודשים. אבל זה לא הקסם העיקרי. כי מה קורה שהוא אומר את המילה אבל? אבל זה ממש לא חייב להיות ככה. מה קורה שהוא אומר את המילה אבל? פתאום הצופה בקונפליקט. פתאום אנחנו מציבים לו סוג של רעיון בסרטון, בראש. האנשים עשירים לוקח להם 20 שנה, אבל אתם לא חייבים שזה יהיה ככה. אתם לא צריכים שזה יהיה ככה. יצרנו קונפליקט בראש שהוא קשה לו לצאת ממנו. אוקיי? איך זה מתבטא אצל הדר דנן? מילים. מקדונלדס החליטו לעשות פרסומת על בורגר קינג, אבל הם לא ציפו לפרסומת שבורגר קינג יעשו עליהם בחזרה. בום. פה אנחנו עשינו פשוט פיצוץ קונפליקטי, הפצצה. מקדונלדס עשו X, אבל הם לא ציפו למה שקרה. אם היינו עושים את זה, מקדונלדס עשו X, ואז הם לא ציפו למה שבורגר קינג עשה. האבל הזאת הופכת את כל המשפט הזה להרבה יותר חי, הרבה יותר שלם. יש פה קונפליקט, יש פה שאלות, מה בורגר קינג עשו. יצרנו קונפליקט, יצרנו תחרות בין השני מותגים האלה. יש פה כל כך הרבה עומק שאנחנו יצרנו במשפט האחד הזה, שבמשפט אחד, באמת במשפט אחד, הצופה קשה לו לצאת מזה, אוקיי? אני רוצה שנייה להרחיב, כי... פאק. מה נעשה את זה בהדרכה המלאה, לא לעשות את זה בעצם. אני רוצה שנייה להרחיב על בעצם כמה סוגים של אבל יש ולמה אבל הוא חשוב, אוקיי? אז למילה אבל יש כמה איכויות קריטיות שברגע שאנחנו נתחיל להשתמש בהן בסרטונים שלנו, בדיבור היומיומי שלנו, הם ישפיעו עלינו, אוקיי?
המילה אבל, כמו שהבנתם, מעלה לנו שאלה. כל 10 לחודש שאתם מקבלים משכורת, אבל מה הדרך הכי נכונה להתנהל איתה? אם הייתי עושה כל 10 לחודש שאנחנו מקבלים משכורת, ואז מה הדרך הכי נכונה להתנהל איתה? אין פה איזה קונפליקט, אין פה שאלה. יש פה שאלה, אבל היא הרבה פחות חלשה. ברגע שאנחנו מחייבים את עצמנו להשתמש במילה אבל, פתאום השיח כבר נהיה הרבה יותר עמוק. כי מה היה קורה אם לא היינו משתמשים במילה אבל בפתיח הזה של שלב? כל 10 לחודש אנחנו מקבלים משכורת, וזו הדרך הכי נכונה להתנהל איתה. לא עלינו פה שאלה. פשוט אמרנו אלמנט מסוים. עכשיו, הצופה יכול להישאר, כי להגיד, אוקיי, מה הדרך הכי נכונה? אבל הוא גם יכול לעזור. ברגע שאנחנו ממלאים את המילה אבל, הצופה מרותק. האלמנט השני יוצר את קונפליקט. כלומר, פתאום הצופה, יש אלמנט אחד, אלמנט שונה. האנשים עשירים לוקח להם מלא זמן, אבל זה לא חייב להיות ככה. אחד זה מלא שאלה, אחד זה מעלה קונפליקט. פתאום אנחנו שוברים לו איזה מיתוס מסוים. יוצרים קונפליקט בראש שלו. או עם הבורגר קינג ומקדונלדס. משהו מדהים שצביקה עיניו אמר לי שהוא אמר את זה, וזה פתאום עשה לי כל כך הרבה שכל. המילה אבל היא כמו בקופי של אתר, שאנחנו יורדים שורה. פתאום אם יש לנו מלא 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 משפט מקובץ בכמות מטורפת, לבן אדם אין לו מרווח לנשימה. אנחנו צריכים להעניק לו שנייה את העצירה הזאת, ואבל מעניקה את ההצהרה הזאת. אני עכשיו מדבר הרבה בהרחבה, מלא, אבל עכשיו אני ממשיך לדבר. פתאום יש איזו הפסקה מסוימת שהאבל מעניק לנו, וככה הצופה יכול שנייה לנשום. הוא פתאום מקבל סוג של זווית אחרת, כאילו חיזוק מצד אחר. והדבר הכי קריטי שהאבל עושה, זה באמת, רק בשביל זה שווה לעשות אבל בלי הפסקה, זה היא יוצרת שיקוף לצופה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים להשתמש במילה אבל כדי לגרום לצופה להבין שיש לו בעיה מסוימת. כמו בשיחת מחירה. אנחנו לא יכולים ישר לבוא, לעלות לשיחה ולהגיד, כך, הנה מה שאני רוצה לתת לך. לא, אנחנו קודם כל צריכים לשאול אותו מה הבעיה שלו, איך אני יכול לעזור לו, מה הוא מחפש. והדבר הזה קורה בעזרת המילה אבל. איך זה מתבטא בפועל? שנייה, זה לא זה. איך זה מתבטא בפועל? זה מתבטא בצורה הבאה. אנחנו נתחיל הסרטון שלנו יש לי המון בלגן בעסק. יש לך המון בלגן בעסק, אתה לא מצליח לעקוב אחרי הלקוחות שלך ואתה מרגיש שאתה מבזבז כסף. אבל מה הדרך להתמודד עם זה? הנה הפתרון. הנה הפתרון לזה ש1, 2, 3, 4, 5. אנחנו רוצים להציג את המילה אבל לפני, ואתם תהיו מופתעים כמה אנשים עושים את זה. ישר נותנים את הערך בלי להגיד לצופה, היי, יש לך את הבעיה הזאת? אם כן, הנה הפתרון. תעבירו את הצופה תהליך. אבל ברגע שאתם ישר, קח את הפתרון, הוא לא ייקח את הפתרון. וזו הסיבה שהסרטונים שלכם מקבלים לא תגובות, כי אתם לא פותרים לאנשים בעיה. אתם פשוט סתם מספרים סיפור. יש מושג מאוד מגניב משמעם שהיוצרים של פיקסאר אמרו, והמוצר הזה הוא 2 + 2 = 4. הצופה רוצה לקבל 2 + 2 = 4. הוא לא רוצה ישר את ה-4. הוא רוצה שתעבירו את התהליך הזה. הוא רוצה שתציגו לו, היי, אתה מרגיש את הבעיה הזאת? אוקיי, מה הדרך לפתור את זה? זה הפתרון, אוקיי? אנחנו לא נרצה ישר להציג את הבעיה הזאת. תודה רבה שצפיתם והקשבתם. יש לכם שאלות? אני רוצה גם שנעשה אחרי זה קטע שכל אחד יעלה איזה סרטון באינסטגרם שלו, ואנחנו ננסה פתאום ליצור סטורי טלינג סביב הסרטון הזה. מעולה. מעניין כמה זמן זה לקח. אני מקווה שלפחות חצי שעה. אוקיי, חצי שעה.